ברוכים הבאים לאפליקציית Thinking. אנחנו נעשה סרטון קצר להדרכה על ההתקנה של האפליקציה. אז יאללה, מתחילים. אני נכנס לאפליקציה. ברגע שאני נכנס בפעם הראשונה, אני מקבל מסך לוגין. אני יכול או להזין את הדואר שלי במידה ויש לי, ובמידה ואין לי, אני פשוט מבצע הרשמה ונרשם לאפליקציה. כרגע יש לי דואר, אני אזין אותו וניכנס לאפליקציה. זהו, נכנסנו לאפליקציה. עכשיו הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להוסיף ילד לאפליקציה. אז אני לוחץ פה על הוספת ילד, ואני מכניס את השם של הילד. במקרה הזה הילד שלנו נקרא לו נועה, נקרא לילדה, היא בת, אני בוחר שהיא בת, והוספת ילד. צריך לבחור את הבית ספר שבו לומדת נועה. במקרה הזה נבחר בבית ספר נווה דליה, ונניח שהיא לומדת בכיתה בוא נעשה כיתה ד', ויש כאן את הכיתה בבית ספר, כלומר בבית ספר הזה יש 5 כיתות ד', נבחר את כיתה ד' 3 ונמשיך קדימה. פה יש מסך שאני יכול לבחור נושאים, אבל בדרך כלל כרגע לפחות יש רק 2 נושאים שהם נבחרו בברירת מחדל. בעתיד יהיה אפשר לבחור פה נושאים נוספים. זה מסך חשוב, והמסך הזה בעצם אנחנו מגדירים האם הטלפון ישמש את ההורה בלבד, או שהוא הטלפון שבו הילד יצבור זמן מסך. במידה ומדובר פה בטלפון שהילד יצבור בו זמן מסך, אנחנו בעצם נבחר את האפשרות ההורה והילד, ואז מיד אנחנו נצטרך לתת הרשאות גישה לאפליקציה. אז אני בעצם צריך לאשר שאני מסכים לאפליקציה לעבוד מעל אפליקציות אחרות ולרוץ ברקע. שימו לב, כאן צריך ללחוץ אפשר, גם צריך לרשום מסכים, ואז ייפתח לי בעין חלון כזה. אני צריך פה את הטוגל של Thinking לאפשר, ולחזור חזרה, ללחוץ מסכים, המשך. פה אני צריך לאפשר את ההתראות ולחזור חזרה, ובסוף יש לי עוד דבר אחד אחרון, לאפשר את הטוגל של Thinking. פה מאוד חשוב, זה נותן גישה לנתוני השימוש של הטלפון. וזהו, סיימנו את ההתקנה בעצם. אחרי שסיימנו את ההתקנה אנחנו רואים כאן את התלמידים שלנו. הנה נועה בדיקות, וכאן נועה. אם אני רוצה עכשיו לתת לנועה לצבור זמן מסך בטלפון, כל מה שאני צריך לעשות זה לעשות החלפת משתמש, לבחור, יש לנו הרבה משתמשים כרגע, אז נועה, אני בוחר בנועה. צריך פה להקליד קוד סודי שהוא בעצם הקוד של ההורים, שככה הם דואגים שהילדים לא בטעות ייכנסו לממשק ניהול של ההורים. זהו, פה אפשר לבחור אבטר לנועה, אז נבחר לה איזושהי אבטר, ואפשר להתחיל לצבור זמן מסך. כרגע כמובן אין לה זמן מסך, היא לא יכולה להשתמש בטלפון. אם היא רוצה לצבור, היא לוחצת פה צבור עוד, ובעצם מתחילה לצבור זמן מסך. היא עונה על שאלות, לדוגמה בשאלה הזאת 70, והיא צברה 1.5 דקה זמן מסך, וככה לה יכולה להמשיך ולצבור זמן מסך. תודה שהקשבתם, ובהצלחה עם Thinking.